חלה עם חמוציות מ4 רצועות. קליעה מאוד מאוד פשוטה. פעם הרצועה הקיצונית הכי למעלה, אחר כך היא מתחת, ואחר כך היא שוב מעל. עכשיו אני אשאיר אותה להתפחה של משהו כמו חצי שעה, 40 דקות, ולתנור. אוקיי, לולי, הנה הוספתי לך כדי שיהיה לך שווה. אני רוצה קרואסון. דקה. אתה רוצה קרואסון? מה בובי? רגע, שלב, אתה רוצה פשוט כך? רוצה מערוך? עוד מעט, רגע. אני יודע איך להכין. תותי, מה זה קרואסון? רוצה לעשות זה? שבלול עם מה רצית? קינמון? לא? לא, אני אגיד לך איך לעשות את זה, נכון? יש לך את הקינמון עם האלכוהול? זה וניל, זה לא קינמון עם לא, אז כן. אי אפשר, אבל מה אתה יכול לעשות עם וניל? לא, אז אני אקח שוקולד עם רך, ואז תטפטפי על זה קצת וניל. לא יודעת, בובי. למה? בוא נעשה את זה עם חמאה, הנה במיוחד הוצאתי חמאה. עם חמאה, קינמון וסוכר. אני רוצה רק עם שוקולד. אין לי ספק. אוקיי, תעשי עכשיו את השני והשלישי. שלב, תרדד את זה
כאילו כמה שיותר ישר, לא בלי זה, בלי להתפרע, כזה לאט לאט, יפה, ואז נחתוך את זה למשולשים, כדי שתהיה לך צורה הכי אחידה, נגיד, הכי עגולה. פיץ, מה לך? פיץ, מה לך? קוקו. ומה כבר הילדים לכלכו אותך? היי, פושקה, איזו זריזה, את אפילו לא צילמתי איך את עושה את זה, כל הכבוד, אבל שנייה, מתוקה שלי, את עשית פשוט חלה, בלי שוקולד. לא אבל תקשיבי, אנחנו יכולים לאפות את זה כחלה, ונשאר עוד בצק, את יכולה לעשות עם שוקולד, רוצה? רוצה שנשים את זה רק חלה, מתוקה שלי. טוב, לולקי, תראי מה את עושה עכשיו, מתוקה שלי. עכשיו את עושה, כל אחד, אנחנו צריכים לרדד דק, ואז למרוח עליו שוקולד, ואז לגלגל אותו לחבל, ורק אז לעשות צמא. יואו, דביק. אנחנו נוסיף קמח כדי שזה לא ידביק. לא קמח לבצק, אלא קמח לשולחן. אנחנו לא רוצים בצק דחוס בקמח. זהו, לולה, תקשיבי. עכשיו את רק מרדדת או משטחת. יפה, לולה, את בכיוון הנכון. לעשות את זה ככה ארוך. לולה, שוקולד לא זוללים, מולכים. את לוקחת ואת מורחת על כל האורך של הבצק שלך. יפה. על כולו. בנדיבות. היי, לולה, לא לזלול. לולה, אני אפטר אותך. לולה, אני זכרת קצת. איך אנחנו עכשיו נגלגל את זה? ככה. בואי נראה אם נצליח במשימה. לב בספרדית. וואי, פושקה, פיצצת את זה בשוקולד. כן. לב, אתה עוד מעט מסיים, כי צריך עכשיו לחתוך את זה למשולשים. כמה קרואסונים? עכשיו תראה, אנחנו עושים ככה. משולש. אולי זה אפילו יותר מדי גדול. עכשיו תראה, מפה עד כאן. מפה עד... אנחנו נמרח בנדיבות, חמאה. שוקולד. לולה, לא, מתוקה שלי, הוא לא מספיק ארוך. אחר כך אני אעשה את השלושה האחרים. כן. ככה. צריכים את זה ככה ארוך, את המשולש. יפה. עכשיו אני אשים סוכר. אמא, הבצק... אני לא עושה את הרובד של סוכר וקינמון בקערה, כי אתה רוצה רק אחד בעצם עם סוכר וקינמון, כן? אז אני לא אתאמץ בשביל זה. יאללה. זה סוכר. מתוקה שלי, מה הסתבך לך פתאום? עשית את זה מצוין לפני זה. זה דביק. ניקח קינמון. אמא, זה דביק. עכשיו תסתכלת אותי טוב מה אני עושה. אני ממש מעריכה אותו. אני עושה פה ככה. מגדל אייפל. חתך קטן, תראה. מה, למה את חותכת את מגדל אייפל? ואני מתחילה לגלגל את זה ככה, בצורה כזאת. אבל איפה החתך? תראה איזה יופי יצא לנו. החתך הוא... יפה. יפה. רגע, טיפה תעגל אותו. מצוין. אז אמא. מסתדרת פושקה? אמא. יופי. אני חושבת שתמרחי את זה עד למטה וזהו. שוקולד וניל וקינמון אתה רוצה? כן. יאללה. יפה, כדי, כן, שהמשולש יהיה לך באמצע. יופי, מדהים. עכשיו את עושה צמא. יפה. יפה. וואי, זה מהממת. כל הכבוד, אלופה שלי. עוד קצת. יפה, עכשיו תעדכי טוב את הקצוות.
מהמם. מדהים, לולי. תראי איזה מושלם. זה הווניל שלנו. תמרח את החמאה, כך תמרח אתה. כאילו תשים אותה, כן, והנה ככה. אבל פשוט, בובי, אני מראה, אבל אתה ממשיך אחר כך. אני לא עושה את זה במקומך. לא, לא בא לי לעשות במקומך. כך, תמרח את זה טוב, תותי. בובי, לא לוותר לעצמך, גם אם זה קצת קשה, אז מנסים, תעזור לכם שתי ידיים, לא להדביק את זה לשולחן. תותי. הנה, תפתחתי לך לפה וניל. וניל ממש טבעית. ועכשיו שלב, קח סכין ופשוט תמרח אותה עם סכין. אין לנו פה סוכר, נכון? שמת רק קינמון בלי סוכר. יאללה, נוסיף גם סוכר. זה כל התוצרים שלנו, זה של לולי, וזה של לולי. יש לה חולשה לצמות, והקרואסונים המושלמים של שלב. והחלה, ששחף טיפה קפצ'ץ' לנו אותו, אבל היא עדיין נראית